שלום כולם וחג שמח לכם. ברוכים באים להדלקת הנר הרביעי בספיישל חנוכה. בואו נכנס לכפתור ונראה מה יקרה. כן, זופגניה ענקית. כל מי שתראה זה, אני לא עושה דברים מסובכים, פשוט עושה דברים שקשורים לחנוכה או סתם מגניבים. חג שמח לכולם וזהו. עוד משהו קטן, הקלטתי היום פק די ארוך של מיינדזי. אני מניח שהוא יעלה יותר מאוחר. ואם מישהו תהה למה יש לי סקין כזה, זה בגלל שאני דתי, כאילו רק לעכשיו, זה סקין זמני בשביל חנוכה. אני שונא את אלה ששמים את הסקין של סנטה קלאוס. אתם יהודים, חוץ מזה שזה בכלל לא קריסמס עכשיו, זה עוד קצת זמן, למה תשמים סקין של סנטה קלאוס? אם אתם בעדי, שימו סקין של יהודי, כי אתם יהודים. תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה.